בסיני. שוב פרסום פומבי לפרטים אישיים חסויים של אזרחים ישראלים על ידי קבוצת האקרים ערבים. בין הפרטים שנחשפו כמה מאות מספרים של כרטיסי אשראי, פרטי חשבונות בנק וצילומים של צ'קים. הפרטים פורסמו באתר שהוקם לזכרו של מפקד חיזבאללה עימאד מורניה שחוסל בידי ישראל. הערכה היא שהפרטים שפורסמו נגנבו כנראה ממאגר של חברה ישראלית לאחסון מידע. איתנו כעת בשיחת סקייפ מיוחדת טל פאבל, מומחה לאינטרנט ואיומים מקוונים במזרח התיכון. שלום טל. שלום לך דני. אז אנחנו ככה למדים שוב על מתקפת האקרים שמורים שיש להם עוד כמויות גדולות של מידע על ישראלים והכל תוצאה מפריצה לשרת אחד. אז היכולות שלהם באמת גבוהות, יכולות נקרא לזה הגלישה באינטרנט, הפריצה לאתרים, או שמדובר במחדל אבטחה של אותה חברה? ללא ספק סביר להניח שמדובר יותר במחדל אבטחה מאשר ביכולות יוצאות דופן של האקרים מיומנים. אנחנו ראינו את אותו דבר גם לגבי עומר, שאת מעלליו התפרסמו בינואר השנה. ראינו שלא צריך להיות האקר מתוחכם, הטענה הייתה שהוא איזשהו בחור סעודי בן 19 שפרץ בסך הכל כמה וכמה אתרים שהדברים שם, המידע לא היה מאובטח. גם כאן, מעיון בנתונים עצמם, מתברר שמרבית הפריטים, לפחות מבחינת כרטיסי אשראי, זה כרטיסים שפג תוקפם, יש עשרות בודדות כרטיסים שהם תקפים, וגם מבחינת השאר הנתונים, היו שם תעודות זהות, היו שם שלל נתונים שהם גנבו במהלך השנים, ניתן לראות שבאמת זה משהו שאספו. אולי פרסמו את זה, זה אתר חדש שעלה, נתונים פועלו באמת מתחילת חודש אוגוסט השנה, אבל החומרים שנאספו הם חומרים יחסית ישנים. מה שמוביל אותנו שוב, בדיוק כמו לגבי עומר, לזה שלא בהכרח צריך להיות האקר מתוחכם, וזה לא בהכרח דברים שנאספו היום. יש כאן בהחלט עניין של, בוא נגיד, זה יותר עניין של מחדלי אבטחה מאשר רמת מיומנות גבוהה. והדברים האלה סובר להניח שנעשו בחודשים, או אולי אפילו במספר שנים האחרונות. זו טיפה בים, זאת אומרת, אנחנו ככה למדים על האירוע הזה, הוא מתפרסם בחשיפת הפרטים הרגישים האלה, אולי הפרטיים, אבל מה היקף התופעה הזאת של פריצה לאתרים, אפשר להגיד בכלל, ואולי גם עוד מעט נרחיב קצת בעניין הכוונות הלאומניות כנגד ישראלים. חשוב לזכור שכל הנושא הזה של פריצות לאתרים, התקפות, השחתות אתרים, וגם במקרה הזה שלנו גניבת נתונים, זה דברים שהם בגדול נעשים אולי לא ברמת יום-יום, אבל די בשגרה. פשוט מאוד אנחנו לא בהכרח מודעים לדברים האלה. אתרים ישראלים מושחתים ברמה של כמעט מדי יום, רק בדרך כלל לאתרים שלא זוכים לחשיפה ולנראות גבוהה, ולכן הם לא מגיעים לתקשורת ולא זוכים לאיזשהו פרסום או הד. אבל אנחנו יכולים לראות את הדברים האלה, ולדוגמה, כל מה שהיה לנו סביר להניח במקרה הנוכחי שלנו, עם אותו סיפור של Remember Imad, אז שוב, לא בהכרח שזה דברים שנעשו עכשיו, אלא מן הסתם שהם נעשו בחודשים, בשנים האחרונות, ונאספו ונצברו. האם הדברים האלה ניתן לעשות אותם? בהחלט. האם הם דרושה מיומנות גבוהה? כן, מסתבר שכנראה לא בהכרח. כן, וזה קצת מוביל לעוד שאלה לגבי יכולת הביקורת ומנגנוני האבטחה במעגלים נוספים של המשטרה, של בנק ישראל. אני רוצה לשאול אותך לגבי העניין הזה, בעצם על כוונות של אותם פצחנים של האקרים, הרי אם הם באמת היו רוצים לעשות נזק, הם היו משתמשים במידע בעצמם ויכולים לבצע פעולות כואבות במיוחד. בזה שמפרסמים, הרי אתה יודע, זה לא בדיוק שכל מי שרואה את זה ישר הולך ומשתמש בפרטים כאלה ואחרים על מנת לבצע גנבות, זה עבירה פלילית. מה הם בעצם מנסים להשיג? להראות שהם יודעים לפרוץ לאתרים ואולי ככה לעורר איזושהי פאניקה, או יש להם כוונות אחרות לדעתך? זהו, שבדרך כלל זה גם וגם וגם וגם. לפני כמה שנים עשו איזושהי בדיקה והגיעו למסקנה שהסיבה העיקרית שפצחנים שכאלה פורצים אתרים ומשחיתים אותם זה בעיקר מטעמים של אגו. כלומר, למה אני עושה את זה? כי אני יכול. תראו כמה אני יכול ואני מוצלח ואני מאושר. אבל ללא ספק יש כאן גם את הטעמים של
מה שנקרא המעורבות בכל הנושא של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, וגם טעמים של אולי פשיעה כלכלית. עומר שדיברנו עליו כתב בהודעות שלו שהוא עשה את מה שעשה, גם הואיל לטענתו הוא השתמש בכרטיסים כדי לקנות ציוד, אבל הוא גם ציין מפורשות, אני רוצה לראות את בעלי כרטיסי אשראי עומדים בתור בבנקים, ואת הבנקים נאלצים להחליף את כל הכרטיסים, ועל ידי כך לפגוע מידה מסוימת בצורה כזאת או אחרת בכלכלה הישראלית. זאת אומרת, יש כאן גם את הטעמים האישיים של אותו פורס, וגם סוג של טעמים, נקרא לזה, לאומניים, כחלק מהסכסוך הישראלי-פלסטיני, שהוא מתלבש על זה. אבל אולי יותר בתחום של המבוכה, שאלה אחרונה לסיום, אותי באופן אישי מטריד, זאת אומרת, הרבה יותר המידע שרץ באינטרנט ומשמש גם את ארגוני הטרור, אולי גם ארגוני פשיעה, של סחר, ממש סחר במידע. שאלה, אתה יודע, האם אפשר את טל פאבל להעלים פשוט, אם היו רוצים להעלים את קיומו, למחוק את תעודת הזהות שלו, למחוק את כל הפרטים המזהים שלו, זאת אומרת, זה משהו שהוא איום ממשי, זה איום שאנחנו יכולים, חשופים אליו? תראה, אלה דברים שכבר ראינו אותם בסרטים הוליוודיים לפני כמה שנים, ומן הסתם הדברים האלה אפשריים, אבל לפני שאנחנו מעלימים אדם, בוא נדבר בכלל על כל הנושא של לאסוף מידע על אדם, להגיע לכל הנתונים אודותיו, ואין ספק שהיום בעידן הזה של כל הנתונים בהחלט ניתן להגיע. והטענה הבסיסית שלי אומרת שתמיד אנחנו מדברים על האח הגדול שאינו צופה תמיד ממעל, אבל חשוב לזכור שבאותה מידה שיש אח גדול שאוסף עלינו נתונים, אנחנו מרצוננו הטבעי והחופשי מוסרים וחולקים ומשתפים הרבה מאוד מידע, בין אם זה ברשתות החברתיות ובאינטרנט, בפוסטים, בסטטוסים שאנחנו מעלים, בכל מיני מידע שאנחנו מוסרים ברחבי האינטרנט, בצ'אטים וכדומה. אז חשוב מאוד לקחת באמת את אולי לקח הזה, של לשים לב לכל אותו מידע רב שאנחנו מוסרים מרצוננו החופשי, ויכול להיות כתובת פה אולי פרט מזה אחר שם, שמי שרוצה ומי שמעוניין בכך, יכול במאמץ לא רב לשבת ופשוט לבנות פרופיל של האדם המבוקש על ההרגלים שלו, החברים שלו, הדעות הפוליטיות שלו, כן. המקומות שבהם הוא מבקר וכדומה. כן, בהחלט יש הרבה מקום לזהירות, טל פאבל מומחה לאיומים מקוונים באינטרנט. תודה רבה לך. תודה לך, דני. כן, זה הזמן.